נשבר לי מההתנסות שלכם. לא כל הנוצא את זהב. אולי לך עם צימל, אין משרד ובאם וכמו לשלומי, אבל יש לו ניסיון. וגם הוא לא לוקח 4,000 דולר מכל צד. מרקז, זה לא העניין. אז תאר את עיניי, מה העניין? מה שהופך אותו לשטחן על, זה שהוא מבין שזה ביזנס. ובגלל זה הוא מתעסק רק בטופ. וצימל הוא יידישקייט. מה אכפת לי? אני לא צריך כמה, מספיקה לי אחת. ואולי דווקא חיים הביא לי את מה שאני צריך. צודק. עוד זה מדבר וזה בא, חיים ארגן לי ערב פגישה. איך סרבק איתכם? כמו הקודמות. קורל מירוחם. מזל מבית שאן. נופר מנהריה. בת עמי משעריים. דווקא לא, דווקא לא. קוראים לה, שימו לב, טובי פון שטראוס. פון שטראוס. מה, היא נסיכה בווארי? צימל אומר שהיא שוחה. שוחה. בכסף, בכסף. לא אלמן ישראל. אבל תמשיכו, תמשיכו אצל שלומי הנחש הזה.